Thank you.
ככה הוא עושה. אתה תהיה באמריקה, או מצב טיסה, תן לך אמריקה. תהיה בארץ, תן לך דגל ישראל. תהיה זה, תן לך דגל ישראל. זה אפליקציה כזאת. Thank you.
בגלל שזה אוקראינה, נתתי את הדגל שלו, זה אפליקציה כזאת. גם בא לשמוע קלייזמר. Thank you.
מי צריך קלזמר בצפת שיש פה? מי צריך קלזמר בצפת שיש פה?